3. תודה שחזרתם עלינו. בימים האחרונים הופיעו שלטים ועליהם 2 או 3 מילים. 73 עבר, 67 עבר כבר וכולי. מאחורי הקמפיין הזה עומדת עמותת נטל העוסקת בתמיכה וסיוע לנפגעי טרור ומלחמה. אז האם 40 שנה אחרי יש עדיין נפגעי טראומה שמפחדים לדבר על מה שחוו במלחמת יום כיפור? שלום לגלי דגן, סמנכ"ל הסברה בעמותת נטל. יכול להיות שבימינו אנו, בימים פתוחים, בעידן היורים ובוכים, יש נפגעי אלם קרב שלא מבקשים סעד ולא מבקשים עזרה? בהחלט, אנחנו רואים את זה בעקבות הקמפיין. הקמפיין התחיל בשבוע שעבר, באמת עם פרסום מאוד מאוד מסיבי בתחנות האוטובוס בתל אביב, ואנחנו מקבלים עדיין פניות של בוגרי מלחמת יום הכיפורים, ש-40 שנים אחרי מעיזים, אוספים את עצמם בפעם הראשונה ופונים לקבלת תמיכה וסיוע נפשי. מאוד מאוד לא פשוט, מאוד מורכב. אנחנו יודעים להגיד שאחרי 40 שנים הטראומה כנראה גם חלחלה למעגלים שסובבים אותם, בנות זוג, ילדים וכולי. מה זאת אומרת שגם הם נפגעי טראומה משנית? לגמרי, לגמרי. טראומה שלא מטופלת, זולגת למעגלים הקרובים שסובבים את הנפגע הישיר. עוד יותר קשה מזה, לצורך העניין בת זוג, מעבר לזה שהיא נפגעה ופונות אלינו בנות זוג, הן נהדרות לגיטימציה להרגיש נפגעות, כי הן בעצם לא היו בשדה הקרב. למה לא פונות? למה לא מדברות? הנושא הזה של פגיעה, פציעה נפשית, הפגיעה השקופה, היא פגיעה שמאוד מאוד קשה עדיין בחברה שלנו להודות בה. חברה שהיא קצת שוביניסטית וקצת מיליטריסטית, ומאוד מאוד לא קל להודות בסוג כזה של פגיעה. ולכן אנחנו רואים אנשים... אבל בוא נעודה על האמת. גם מדינת ישראל במדיניות שלה, מדיניות משרד הביטחון או אגף השיקום של משרד הביטחון, המדינה ומדיניות האוצר משדרים בעצם לכל אותם נפגעים, אנחנו לא נהיה כתובת בשבילכם. אנחנו ננהל איתכם מאבק גדול, השמיכה קצרה, ולכם אין מקום פה. חשוב לי... נפגעי הגוף לפני נפגעי הנפש. נכון. חשוב לי להגיד מהמקום שנטל עושה בו שני דברים. קודם כל, אנחנו עמותה א-פוליטית. אנחנו מתעסקים בתוצאות ובהשלכות של מלחמה או פעילות מבצעית או פיגועי טרור. שזאת עשייה מאוד פוליטית לטעמי. השאלה, אבל זה עניין של הגדרה. מתוקף העיסוק, נכון, נכון. אנחנו לא עסוקים במה גרם לזה, אלא אנחנו עסוקים בתוצאות, באפשרות לתת באופן מיידי מענה לכל אזרח במדינת ישראל שנפגע כתוצאה מחשיפה לאירועים ומראות קשים במהלך או פעילות מבצעית או אירועי טרור. השאלה אם אפשר באמת להגיע לכל הנפגעים בלי קמפיין ציבורי שמשנה את כל ההסתכלות והדימוי. משום שכשאתה נכה צה"ל ומתגלגל על כיסא גלגלים אתה גיבור ישראל, אבל כשאתה נכה נפשית, אתה רק נכה נפשית. אתה לא מוכר כגיבור למרות שזה נזק, ואת מכירה את זה מקרוב, שאין לו אח ורע. זה ריסוק חיים של מעגלי חיים, כמו שאת מתארת. אמרת ריסוק, פעם הגדיר את זה לוחם משוחרר שטופל בנטל, וככה ניסה להסביר לי מה זה פגיעה נפשית. הוא אומר לי, את יודעת, זה כמו תרמוס שנופל על הרצפה, וכולו נשבר לרסיסים מבפנים, ומבחוץ הוא נשאר שלם ומושלם, ורק כשאת מרימה אותו ומנערת, את מבינה שהכל מבפנים מרוסק. סדוק ושווה, בדיוק. אכן, עדיין קשה להודות בפגיעה, בפציעה הנפשית, לכן אנחנו עושים את הקמפיינים האלה. המטרה שלהם היא באמת להעלות המודעות הציבורית לתופעה הזאת, לפציעה הזאת שנקראת פוסט-טראומה, ובד בבד לעורר לגיטימציה לפנייה לעזרה. אז לכן אני מאוד מאוד מודה לך שבאת. אני בטוחה שרבים מהשותקים מקשיבים, וזה מחולל אצלהם משהו. אני מאוד מודה לך, וכל העת הופיע גם המספר של נטל, ואנחנו מזמינים כמובן אתכם הצופים שלנו לצלצל. אני מאוד מודה לך. תודה רבה. תודה. תרנגול כפרות הוא לא רק מן...